מהו כל מוצר איפור? מוכנים? אני מוכנה. מה זה? זה בושם לאחרי האיפור. אפטר שייב. או, נו. לא, אני יודע מה זה, מקבע. טוב! נקודה, לא. הופה. של הכבוד. מה? של הכבוד. איך אתה? מה יש לך אתה? מה זה? זה מייקאפ. טוב. כן? טוב. וואי, עכשיו... לק. טוב. טוב. בסדר. פודרה. לא, זה לא פודרה. זה, נכון? סומק. בנים? פודרה. טוב. טוב. חשבו שזה אודם. בנים. זה... עודן. לא. זה לא, נכון, זה לא נראה. אז מה זה? זה נראה שפתון. זה ששמים פה, נו. מה זה? קרוב. קוצים. נקודה. טוב שלך. מתנה. באסה. טוב, לקחנו להם שעבה. בואו נראה אם יגידו שזה חבילת מסטיקים. וסתובבו. זה קרם פנים. לא. זה קרם ידיים. זה רגע. קרם כלשהו. וקס. לא. לא. הסרת שיער. טוב. אם אתם רוצים חלק 2, תגיבו לנו בתגובות. ואם לא, אז בסדר, תפסתי. ביי. מי ניצח? תגיבו בתגובות.